שלום יוסי לנדאו מארגון זק"א. שלום, שלום וברכה. אז אתה נמנה על הצוות שנמצא כעת בשטח, כמו שאנחנו רואים. הבנתי שאתם גם הייתם בצוות חוד החנית של הענף הזה של העשייה שנכנס אתמול לזירת הקטל בקיבוץ בארי. לא, וכרגע אנחנו נמצאים בכפר עזה, מערות לא פחות קשים. אז בוא תתאר לנו את הדברים עד כמה שניתן מהזווית שלך, ואת המשימה שלקחת על עצמך אתה ושותפיך לזק"א. שמה? יוסי, אם אתה יכול לתאר לעצמנו מה, גם מה קורה בסביבותיך, וגם מה המשימה שזק"א מבצעת במציאות הלא פשוטה הזו. אנחנו פשוט נמצאים פה תחת התקפה כרגע, אז קצת קשה לנו, יש פה התקליות כל הזמן, אבל אנחנו בפעילות משבת, משמחת תורה. אני הגעתי בצהריים והספקנו עד כה, הצוות שלי, לפחות שאני, יש לי 25 חבר'ה, בצוות שלי הספקנו להגיע ל... אם אתה יכול להיות רק טיפה לשפר את הנראות, כדי שנוכל לראות לך טוב יותר את פניך, כן. זאת אומרת, בצוות שלך 25 חבר'ה, כן, והספקתם? כן, הספקנו משהו כמו 470-480 נפטרים, מראות קשות, קשים ביותר. אני לא הייתי בשואה, אבל ממש מה שמעתי מהסבא וסבתא שלי ומשפחה מסביב, שהם עברו את השואה. אז אני לא חושב שהיה מראות כאלה, מה שאנחנו רואים פה, שהיה שם. אני רוצה שאתה תהליך, תתאר לי אם אתה יכול, יוסי, את התהליך, הסוג של ייחודי, התהליך הכרוך בזיהוי הנפטר. הגעתם לזירה, מצאתם שם אדם נפטר, לפני שפונים למשפחה, צריך לזהות אותו, נכון? לא, אז אנחנו כרגע לא מטפלים בזיהוי, בכלל אנחנו לא מטפלים בזיהוי, אין פה זיהוי. אם אתה יכול, יוסי, רק טיפה לשפר את הנראות, להיות יותר מודע למצלמה. אין פה, אנחנו לא מטפלים כרגע בזיהוי בכלל. כל הזיהוי נכנס בשואם, שם שבמחנה אושר. ששם נמצא כל הזיהוי, שזה קשור לרבנות הצבאית. אנחנו רק דואגים שמה שנשאר, ניתן את הכבוד הראוי מה שנשאר, ואנחנו דואגים שהנפטר שלנו, האח שלנו, האחות שלנו, שהכל ישראל אחים, שיגיע לקבר ישראל בשלמות וכמה שיותר במה שאפשר. בדרך כלל, בשגרה, איך שאנחנו אומרים, זק"א, מה שהם עושים, הם ידוע כי הדם הוא הנפש, ועושים כל פיסת דם וכל דבר. כרגע זה לא ניתן לעשות, ורק לקחת את הגופות, לארוז את זה כמה שיותר מהר, לסמן את זה מאיזה דירה, מאיפה הוצאנו את זה, ואם אנחנו רואים מסביב משהו, אמצעי זיהוי או משהו כזה, אנחנו נכניס את זה באותו שקית. כן. באותו שקית, אנחנו, כדי שהזיהוי יהיה יותר קל. ומפה אנחנו... כן, אמרת, יוסי, שהצוות שלך מונה 25 אנשים. מי הם האנשים האלה בשגרה? מי הם הצדיקים האלה שכעת עזבו הכל ופינו את עצמם למלאכת הקודש הזו? מה הם עושים ביום יום? כל אחד עובד את העבודה שלו. אני למשל, יש לי חברת, יש לי עסק די גדול של שילוח בינלאומי. אנחנו עובדים, אפילו כרגע אני לא נמצא בעבודה. כל אחד יש לו פה משהו אחר שהוא עושה, פשוט עזבו את הכל ואמרו, אנחנו באים לפה כדי לעזור. אני נמצא פה, כמו שאמרתי, משבת אני נמצא פה. קפצתי אתמול בלילה הביתה פעם ראשונה, הייתי שם 3 שעות וחזרתי בחזרה.
זקה, אני איתכם, בואו. בסדר, אנחנו פה. ינון, אני עם זקה, אין בעיה. יש פעילות בשטח, אנחנו רואים שיש לכם צורך מיידי כרגע. יוסי לנדאו, זקה, אנחנו נשחרר אותך כעת לעשות את המשך מלאכת הקודש. תודה רבה שהיית איתנו. תודה, שנשמע בשורות טובות. נשמע בשורות טובות בעזרת השם בהקדם. אני אשתף אתכם, צופים וצופות יקרים, בשאלה הבאה שאמנתי לשאול את יוסי ונמנעתי משום שכבר כולנו שמענו שהוא נקרא למלאכתו בשטח, והשאלה היא איך מסייעים לאותם מתנדבים, בסופו של דבר הם מתמודדים עם מראות מהקשים ביותר שניתן להעלות על הדעת שאדם צריך להתמודד עמם, ושליחת אדם לחזית הזו, לספוג את ה... את הרעל הזה מבלי להעמיד לרשותו את התשתית של התמיכה הרגשית והנפשית שנדרשת היא פעולה לא פשוטה. אני יודע לומר שזקה מצוידת באנשי מקצוע שיודעים לסייע בתחום הזה, אבל היה חשוב גם לשמוע את זה מפיו של, של יוסי. מכל מקום, טוב שקיימנו את הרעיון הזה.